שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20, משאל עם 5.5 כמו תמיד, שואלים את העם ולא את הסוקרים ולא את המבקרים ולא את הפרשנים, לא את המתווכים. אנחנו רוצים לשמול את הקול של העם באמת, זה הקול שחשוב לנו, המדויק והאמיתי. אנחנו עם העורך הראשון, עם יאיר, מה שלומך יאיר? בסדר גמור. מה אתה עושה בתל אביב? אני באתי לבקר את חמי פה בקרם התימנים. איפה אתה גר במקור? גבעתיים. הבנתי, מה עושה בחיים? פנסיונר. כבר בגיל כזה צעיר? כן. וואלה, כיף לך. עשיתי מתנה לעצמי בגיל 55. איך, מה, עשית אקזיט? לא, לא אקזיט. חברת בזק עבדתי. עסקת, יש לך מספיק. אז יצאתי לגמלאות, כן, כל הכבוד. תקשיב, משהו נורא פשוט. בסקרים אנחנו רואים עלייה של בנט. ככה אומרים, 20 מנדטים, 19, 21, אומרים ש... אם יש מישהו שיכול לחבר את ביבי זה בנט, האם אתה חושב שזה נכון? תראה, אני לא עקבתי אחרי הפעלים של בנט. אבל אם הוא האיש הבא, אם הוא האיש שלנו, האם באמת יכול להיות בתפקיד המסובך הזה ראש ממשלת ישראל? אתה שואל לדעתי? כן. לדעתי לא. אז תגיד את דעתך, למה? אבל תסביר, תנמק, תפרט, תגיד למה. אז אני אסביר. אתה סתם אומר את תשובות, תגיד למה. כי יכול להיות... שהוא לכאורה נראה מחליף של ביבי, או שעכשיו הוא נותן פייט לביבי. ככה אומרים. אבל עדיין הוא לא פונה למחנה המשותף הגדול ביותר, מכיוון שהדעות הימניות שלו, מבחינת הדת גם, למשל, זה דברים שיכולים להפריע לחילוני לבחור. זאת אומרת, אתה לא רואה אותו, מחליף אותו בנעליים הגדולות האלו. נכון. הוא לא מספיק עוד. נכון. זאת אומרת, בסוף שהגיע רגע האמת זה לא יקרה. לדעתי נכון. אתה צודק. יאיר, אמרת את שלך, אין לי מה להוסיף. אמרת, רשמנו, ורק שיהיה בהצלחה בפנסיה. תודה רבה. כל הכבוד, צודק, תודה רבה. ביי ביי. עכשיו עברנו לדבר עם פנדה, נכון פנדה? היי, מה העניינים? איזה שם יפה עם הכובע. פנדה אמיתי לא עובד, החלפת, נכון? החלפתי, לא, פנדה. מזמן, פנדה זה שם מקסים. תודה. פנדה, אתה בתל אביבי, אתה גר בתל אביב. אני גר פה. כן, ומה אתה עושה בחיים? יש לי את פנדה פיתה. שזה אומר מה? זה הפיתה הכי טובה בעיר. נכון, פנדה פיתה הכי טובה, אתה אחראי על זה. אני אחראי על זה. תשמע, יש בסקרים האחרונים, רואים את ההשתפרות, נקרא לזה ככה, של בנט, מביא סקרים, מביא מנדטים לא רעים בסקר האחרון, בנסות 20 מנדטים, ואומרים שאם יש מישהו שיכול להחליף את ביבי, זה רק בנט, הוא האיש הבא. אתה מסכים לזה? אני לא מבין בזה. מה נראה לך? בכל זאת, אתה מכיר את בנט? ראית אותו בטלוויזיה פעם אחת או פעמיים? שמעתי פעם את השם, אבל אני לא, אין לי מושג, אני לא האיש. אני לא האיש לשאול אותו. למה? כי אתה לא אזרח, אתה לא מצביע בחירות? לא, אני מצביע, אבל אני לא... אתה תצביע בנט? לא נראה לי. אתה אומר שלא. עכשיו אמרת את התשובה של למה אתה תצביע בנט, למה לא תצביע? אני לא נראה לי. למה? הוא לא יכול להיות לו שאלה טוב? לא, יכול להיות שכן, אין לי מושג. אז למה אתה תצביע לו? כי אני בטח לא אצביע לו. למה? כי אני לא יודע, אני לא יודע מי הוא האיש. מי אתה כן יודע? אני לא... רגע, מי אתה? תצביע למישהו? אני לא מצביע. את ביבי אתה יודע? אני לא כל כך מתעסק באמת. אתה הולך להצביע, אח שלי. אתה שם פתק. למה את הפתק הזה? אני שם פתק לבן. אין דנדינו? לבן? כן. אתה שם לבן? כן. משהו אחר. אז לא בנט. לא בנט. הוא לא בנט, הבנתי. מה, אתה בסדר ככה אחר החיים? ברוך השם. זאת אשתך? זאת אשתי, שתהיה בריאה. זה יופי. יש ילדים, משפחה? יש לנו גם ילדה, בדרך. חיים מושלמים. כל הכבוד, אני מודה לך. מעריך אותך מאוד. תודה רבה שבאת לדבר איתנו. תודה רבה, כל הכבוד. ועכשיו עברנו לציפורה הצדיקה. מה שלומך, ציפורה? ברוך השם, הכל טוב. מה את עושה פה בשוק, ציפורה? אני בשוק, יש לי מסעדה. איזה מסעדה? שמעון, מסעדת שמעון. מה אוכלים בשמעון? מלך המרקים. מרקים טובים לשמעון. אתה אכלת אצלי. נכון, אני יכול עוד פעם אצלך. כשר, הכל פיקס. כשר למהדרין. למהדרין. ציפורה, שמעת על נפתלי בנט? נפתלי בנט, שמעת עליו? ברגע. מימינה. בטלוויזיה. כן, הוא שהיה פעם שר ביטחון לא מזמן, עכשיו הוא... שר... נו... מה הוא רוצה להיות? הוא רוצה להיות ראש הממשלה במקום ביבי. הצחקתני. למה? הוא רוצה, הוא בסקרים הוא עכשיו עולה. אבל אין כמו ביבי. כמה ישמיץ אותו, כמה יעליב אותו, הוא ייבחר. רגע, את רוצה להגיד שבנט אומר שהוא הולך להיות ראש הממשלה, הוא הולך להחליף אותו. הוא לא יכול להחליף אותו. מה זה, הוא עכשיו קיבל 20 מנדטים בסקר האחרון. חכה רגע, נראה מה הסוף. את אומרת לא יהיה? לא. מה, אי אפשר להחליף את ביבי? לא. למה? אני אגיד לך למה. הוא מקובל בעולם. יש לו הופעה יפה, כל האנשים אוהבים אותו, וכל ההפגנות האלה יצא לטובתו.
וואלה, ובנט לא יכול להחליף אף פעם? הוא לא יכול לראות שלו? לא. אני כל הזמן בחרתי בו מתי שאני באתי לארץ. מי? לביבי? כן, כי את רואה שהוא עושה עבודה טובה לדעתך? מה? הוא עושה עבודה טובה לדעתך? בוודאי. כל הבלגן זה פוליטיקה. כולם לא אוהבים אותו. לא אוהבים אותו? למה לא אוהבים אותו? בגלל שהוא מצליח. לא אוהבים מצליחים? הם לא מצליחים, וכולם נגד אחד. אבל בסוף, מי חותם? ביבי. זאת אומרת, הוא יישאר ראש הממשלה. הוא יישאר, ואני מבטיחה לך. אני אבוא לשאול אותך, אני אבוא לך. תבוא למסעדה, ויהיה לך אוכל חינם. באמת? באמת. אם אני אבוא עם ביבי, תכניסי אותנו? כפרה עליך, הנשמה שלי, מלאה. ציפורה, כל הכבוד, תודה רבה לך. תבורכו. אין, ציפורה. תודה, תודה. תודה. ועכשיו אנחנו עם, מה שמך, אדוני? מה שמך? שמי דיוויד. דיוויד, מה שלומך? בסדר, תודה. אתה גר בתל אביב? אני בסדר גמור. אתה בתל אביב? כן. כן? מה עושה בחיים? אני עובד בבית מכירות פומביות. כן? מה, מוכרת תמונות כאלה? לא, אומנות, יודאיקה, כאלה. וואי, זה יפה. תשמע, בסקרים האחרונים, יש לך טלפון, מי זה יכול להיות? זה לא אני. זה מפה. בסקרים האחרונים ראינו שבנט עולה בפנדטים, והוא טוען, וגם טוענים עליו, שהוא זה שיכול להחליף את ראש הממשלה. כן. נראה לך שזה הגיוני? הוא מתאים לזה, נראה לך? כן, אני חושב שהוא מתאים. כן? כן. אתה חושב שיש לו סיכוי להיות ראש הממשלה? אני חושב שיש לו סיכוי, כן. זאת אומרת, אתה חושב שהסקרים האלה באמת מראים מצב שהוא הולך ועולה, ואולי באמת הוא האיש הבא אחרי ביבי בבחירות הקרובות? יש סיכוי. כולנו יודעים מה אפשר לומר על הסקרים, אבל יש סיכוי. כן? כן. אתה אישית בעדו? אני לא בעד הפוליטיקה שלו, אבל אני מעדיף אותו על פני נתניהו, כן. הבנתי. זאת אומרת, אתה אומר שיש סיכוי וזה קיים וזו אופציה אכן סבירה שתקרה. כן. יפה מאוד, תודה רבה לך, יקירי, כל הכבוד. תודה לך. תודה רבה. תודה רבה. שיהיה יום טוב. ואנחנו עכשיו עם סיוון הצדיקה, מה שלומך? הכל בסדר. תשמעי, את גרה בתל אביב, נכון? כן. מה את עושה בחיים? סטודנטית. למה? חינוך מיוחד. זה הכי יפה. הכי מעניין והכי משפיע. תשמעי, בסקרים האחרונים ראינו שבנט עולה וטוענים, והוא גם טוען על עצמו, שהוא ראש הממשלה הבא, הוא יכול להיות ראש הממשלה במקום ביבי. נראה לך שזה יכול לקרות? זה רציני? זה אמיתי? זה מתאים לך? אני מעדיפה לא... לא, מה נראה? הוא האיש הבא? רק תגיד לי כן או לא. אני לא יודעת. מה נראה לך? יכול להיות. כן, יכול להיות. שהוא יכול להחליף אותו. זה לא בדיה. הוא האיש הבא אחרי ביבי. אפשרות. אני לא אצביע לו, אבל יכול להיות שהוא יהיה. זאת אומרת, יש איזה כבר מחליף, אפשר להגיד שכבר יש מחליף לביבי. אפשר אני חושבת שיכולים למצוא מחליף לביבי. ובנט אולי הוא האיש שיחליף. אני לא יודעת אם בנט האיש. אבל את לא שוללת את האופציה הזאת. אני לא אגיד. את לא, לך יש מחליף אחר, אני מבין. לך יש בראש מחליף אחר לביבי. כן. זה סוד, אבל זה סוד. אם זה סוד, תגידי. כן. אבל יש לך מחליף אחר. כן. והוא יכול להחליף אותו. אבל אם יקרה שבנט, זה גם הגיוני בעינייך. אולי. אולי. אפשרות. אולי זה יהיה בנט. אולי זה בנט. אבל זה בטח לא יהיה ראש ממשלה. יהיה צריך להחליף כבר. ראש ממשלה צריך להחליף. מדי 30 שנה. אפילו פחות. סיוון, בסדר, את נחמדה מאוד. תודה רבה. אמרת דברים נכונים, אני ארשום אותם. ונכנס אותם לתוך הדבר הזה. תודה לך. כל הכבוד לך. תודה רבה. ואנחנו עם אבי נועם. מה שלומך, אבי נועם? משהו שגר... מה אתה עושה פה בתל אביב, בשוק הכרמל? אני גר בתל אביב, פה נולדתי. ומה אתה עושה? מה אתה עובד? יש לך פה בסטה? לא. מה אתה עובד? עבדתי. במה? במה? בעירייה. בעירייה? איזה, תוריד למטה, תוריד. תגיד רגע, לא, תוריד למטה. תגיד רגע, אתה שמעת על בנט, נפתלי בנט? שמעת עליו? נו. הוא עולה בסקרים עכשיו, הוא קיבל בסקר האחרון איזה מעל 20 מנדטים. הוא תמיד עולה בזה ואחר כך יורד. אומרים שהוא האיש הבא, הוא מחליף לביבי, הוא אומר שהוא הראש הממשלה הבא, הוא היחידי שיכול... זה נכון, אתה מסכים לזה? הוא יחליף את ביבי? ככה אומרים. הוא אומר. ואתה מסכים לזה? השאלה אם ביבי יש לו מחליף אחר. יש מחליף לביבי בכלל? אין לי מושג מי. בנט יכול להיות הראש הממשלה הבא שלך לדעתך? זה נכון שהוא הוא אם ביבי לא יהיה? לא, אם הוא יהיה, הוא יהיה. אם ביבי אין לו תחליף. זאת אומרת, אם ביבי קיים ורוצה לראות ממשלה, אף אחד אין לו יכול. אין לו תחליף. ביום שהוא, זאת אומרת, הוא ילך אולי, אבל כל עוד בבחירות האלה הוא נמצא. אז יש סיכוי למישהו? אין לו תחליף.
אין, למה? תסביר אבל, תנמק. תשמע, מה הוא עשה בשביל המדינה, ביבי? אין לו תחליף. הוא הביא את האמירויות, הוא הביא את השלום עם הערבים, בלי להביא להם אדמות, בלי זה, שלום תמורת שלום. אז מה, אין לנו מנהיג, אי אפשר להחליף אותו אף פעם? כרגע אי אפשר. בינתיים אני לא רואה... גם לא בנט? מי זה בנט? בנט. כולו קרצייה. מה, עזוב אותך מה שפיות. לא, לא. לא, סתם... פלברות. לא מרשים אותך. לא מרשים אותך. לא, לא. הוא פלברות. כן. יש מישהו אחר שמרשים אותך במקומו? אין. לא רואה. אתה לא רואה אף אחד במקום ביבי. לא רואה. לא רואה. אתה עם משקפיים בדרך כלל? אתה עם משקפיים? לא. לא, אני כבד ראייה. אתה כבד ראייה? בגלל זה אולי אתה לא רואה, לא? יש לי רשתית. מה? יש לי בעיה ברשתית. מה קרה ברשתית? סוכר. הסוכר, הבנתי. יש לך מתוק לך בחיים, מתוק לך בחיים, יש לך סוכר. איך? מתוק לך בחיים. טוב, אז אתה אומר בנט זה קשקוש, זה לא רציני. לא רציני. טוב, תשמע, אני רושם את זה, אנחנו נכניס את זה לתוצאות של העניין, בסדר? אוקיי. תודה רבה לך, יקירי, מעומק הלב. אבינועם, כל הכבוד. ואנחנו עכשיו עם אוהד הצדיק, מה שלומך? בסדר, תודה, ברוך השם. מה אתה עושה פה, אתה עובד בתל אביב? לא, ככה, עברתי בחברה. עברת? איפה אתה גר? רמת גן. ומה אתה עושה בחיים? עובד בסופר ו... רואים, אתה עובד טוב נראה לי גם. שמע, אוהד, תקשיב, בנט עכשיו בסקרים עולה. הוא אומר על עצמו וגם אומרים עליו שזה הוא האיש שמחליף את ביבי. הוא לדעתו ולדעת אנשים, נראה לך שהוא יחליף את ביבי והוא ראש הממשלה הבא? כן, גם אני גם אבחר בו. זאת אומרת, נראה לך שזה האיש הבא, זה הראש הממשלה עוד חודשיים, שלושה, ארבעה, אחרי הבחירות הקרובות, הוא מחליף. זה לא נעליים גדולות מדי בשבילו, הוא יכול לעמוד בזה, הוא יוכל להצליח בתפקיד לדעתך? אני מאמין שביבי יתמוך בו בטח מהצד, אבל כן. אבל לא, ביבי בעצמו רוצה להיות, מה זה יתמוך בו? הוא יתמוך בעצמו, ביבי, מה? אתה אומר שבנט, זה שם טוב, הוא הבא בתור, הוא האיש, הוא הראש של הבא. ככה אתה חושב? אני חושב ככה. כל הכבוד. למה אתה, יש לך, אתה אוהב אותו, הוא מתפקד טוב בעיניך, הוא... כן, הוא טוב לעם ישראל, אני מאמין, כן. אתה ככה בסחי עכשיו, נכון? דבר איתי עכשיו רציני, נכון? כן. אתה לא על איזה הזיה עכשיו, אתה כל... לא, ברצינות אומר לך, אתה מדבר איתי ברצינות, לא? כן. מתוך הסחיחות אתה אומר לי את זה עכשיו. מתוך סחיות. סחיות, בנט כן. נטו. אבל אם לא היית בסחיות, היית אומר שלא. יש מצב. מה לקחת? תגיד לי, מה זה? חזק מאוד היה עכשיו, אה? הלאה, וואלה, אתה ענק, כל הכבוד, תודה רבה לך. תודה רבה. זה מה שנקרא, הכל מתנדנד. ועכשיו אנחנו עם סרג'יו הצדיק, מה שלומך סרג'יו? בסדר, ברוך השם, הכל בסדר. מה אתה עושה פה בתל אביב? אתה נבוש יפה. מה אני עושה? באתי לקנות משקפיים. יש לך, אבל אתה צריך עוד משקפיים, יש לך פה משקפיים, פה משקפיים, כמה משקפיים אתה צריך? לא, עכשיו קניתי את אלה, הנה, אני אוריד אותם. יפות, יפות. תגיד, סרג'יו, מה אתה עושה בחיים? מה אתה עובד? במה? אני? פנסיה? אפשר להגיד. יפה, ברוך השם. שמעת על נפתלי בנט? שמעת עליו? הוא עולה בסקרים. הוא אומרים שהוא, הוא אומר על עצמו גם, הוא מכריז אותו שהוא זה שיחליף את ראש הממשלה ביבי נתניהו. מה אתה חושב על זה? זה האיש הבא שלנו? זה הראש החדש? תראה, ביבי נתניהו אוהבים, יש לו את זה. מה, עזוב מה, מה אתה אומר? מה אכפת לי מי אוהבים? סרג'ו מה חושב, לא אוהבים. דבר בשם עצמך. קשה, יהיה לו קשה. למה? להחליף אותו? כן, להיות ההוא במקומו. להיכנס לנעליו. נעליים גדולות. לא יצליח. מה, אי אפשר להחליף את ביבי, זה כזה גדול? אוהבים אותו. אז זהו, תגיד לי, מה, סרג'יו, דבר בשם עצמך, מה אכפת לי אוהבים? מה, אתה מדבר בשם העם? לא, אני מדבר בשם עצמי. דבר בשם עצמך, אז תגיד מה דעתך. דעתי שהוא, גם אם הוא יבחר יום אחד, זה לא עכשיו, לא הזמן. יכול להיות שכן. כרגע, בשנה הזאת אין מה לדבר. לא. כרגע אי אפשר להחליף, זה לא ילך. לא. עם כל הכבוד לסקרים, בנט לא ראש הממשלה הבא. הוא לא מחליף אותו. יכול להיות שהוא יהיה ראש ממשלה, אבל לא כרגע, לא בשנה הזאת. לא עכשיו. למה? לא יודע, זה כמו... יש לו... כי בנתניהו זה חתיכת קיר. זה קיר, אתה לא יכול לעבור אותו. אי אפשר לעבור אותו, אה? לא עכשיו. לא עכשיו. לא עכשיו, יכול להיות שבעתיד... עוד 30-50 שנה, דברים כאלה. לא עוד 30-50 שנה. לא. לא נשאר לו עוד הרבה לנתניהו. אבל בזמן שהוא רוצה, כל עוד הוא רוצה, אי אפשר.
כל עוד הוא רוצה, זה בלתי קשה. אפשרי. יש דברים שבלתי אפשרי. עד כדי כך? לא, כן. לא, לא, לא קצת מגזים, מה? אין כן. עוד מנהיגים, זהו? אני לא מבטר לך, כי אוהבים אותו. כשרואים אותו, אוהבים אותו, רוצים לחבק אותו. אתה מבין מה יש לו? לא. שנאה אפשר ללמד, אהבה לא. אהבה זה יש לך או שאין לך? ויש לו אהבה. יש לו אהבה. תראה, אני גם מוזיקאי, כן? נכון. אני מוזיקאי. נכון. ו... יש כאלה שומעים, נכון? נכון, שמיעה מוזיקלית. יש רובם, רובם, אלה שמכירים אותי, כשמכירים אותך, אוהבים מרחוק. אנשים אוהבים מרחוק. אלוויס בממפיס, איזה זמר. אם אתה מכיר אותי, אתה אומר, עזוב, הבן אדם, מה, אני מכיר אותו, אני זוכר שהוא היה צבאי פעם, מה יש לו למכור? אבל אני רוצה... אז אתה מבין, אבל יש כאלה שלא מכירים אותי, נגיד בהולנד, משמיעים אותי. כן. למה משמיעים אותי שם? כי הם לא מכירים אותי, אני מרחוק. אבל הוא, נתניהו, הוא קרוב, אוהבים אותו, יש לו מדרגה גבוהה של האהבה. אתה אוהב אותו, סרג'יו? אני אוהב אותו בגלל כמה סיבות. לא, אני רק שאלתי אם אתה אוהב אותו. בגלל כמה סיבות. מה הסיבה האחת? תן לי אחת, תן לי אחת. הסיבה האחת, שאני אוהב אותו, שהוא בן אדם שגרם לי להתרחק משנאה לאהוב אנשים. יפה. ראיתי את הגודל של השנאה אליו, וכשבדקתי את זה, הבנתי. ראיתי שמושכים אותי לכיוון של שנאה, מישהו, אני לא נגד אף אחד, כן, נגד אבל... התקשורת, כן. אוקיי, לא אשמים, הם כן, בסדר. כן. אבל מישהו מושך אותי מלמעלה לכיוון של שנאה, לא משנה, עזוב נתניהו. אז הוא העיר לך את האהבה, בקיצור, הוא העיר לך את האהבה. כן, הוא כן. הפך לי את היוצרות. הוא גם אומר רק ביבי, ראית מה אמר עכשיו רק ביבי? הוא הפך לי את היוצרות, הוא גרם לי להגיד ששנאה לומדים, ואהבה אוהבים. אהבה, יש לך את זה, יש לך את זה. בקיצור, בנט, עם כל הכבוד, wait a minute, זה לא עכשיו. זה לא עכשיו, המוזיקה שלי זה עכשיו. תן לי רגע, אני מדבר. המוזיקה זה עכשיו. עוד דקה, אני עובד 20 שנה. נכון. על 7 ימים הראשונים שבתנך, 20, אני מוזיקאי, שתבין. אני יודע. 20 שנה אני עובד על זה. אני יודע. על 7 ימים הראשונים שבתנך. נכון. כמו שזה כתוב. בלי לשחק עם מילים. אני מסכים איתך. וחמש שנים לפני זה, זאת אומרת, חמש שנים הראשונות, התחלתי הפוך, עשיתי מיציאת מצרים, מוזיקלי. עד שנכנסנו לארץ ישראל. זה יפה, זה יפה. אם היו אוהבים אותי, אז גם היו אומרים לי, תביא לשמוע. נכון. וזה מה שאני מנסה להסביר. אז זה בדיוק, זה למה ביבי, זה למה ביבי, זה בדיוק למה ביבי. אתה יודע מה, אני אביא לו את זה. תביא לו את זה, אני חושב שתביא לו את זה. אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה לסרג'ו ולהעביר את השידור אליכם. היה נהדר, היית מקסים, ממש גם מעניין. אני רוצה להעביר את השידור עכשיו לאולפן, כי יש פרסומות, מיד זה חוזרים לעוד שאלות ועוד בדיקות. בסוף נצא עם תוצאה משוקלת וסופית. האם בנט הוא האיש באמת שבבחירות הבאות, באמת יש לו סיכוי להחליף את ראש הממשלה? אולי זה סתם שמועות, וכמו תמיד זה עלול להיגמר רק בשמועה ובסקרים, אבל בפועל זה ממש לא יקרה. בואו נראה מה העם בתל אביב חושב, כן או לא בנט, פרסמות וחוזרים. אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו ערוץ 20 משאל עם, אנחנו ממשיכים את השאלות לגבי בנט, האם באמת לפי הסקרים הוא האיש הבא, האם הוא באמת יכול זה להחליף את ביבי נתניהו, האם באמת לפי הסקרים, אולי בעוד 4-5 חודשים נראה אותו כראש ממשלה. בוא נראה מה העם חושב בתל אביב, מה שלומך יקירי? מה העניינים? שמחה בישראל. אנטון. אתה מוכר לי? מאיפה? לא יודע, אתה מוכר לי. אתה גם מוכר לי. לא, זה ברור שאני מוכר לך. אני הייתי שחקן ב... איפה? לא משנה. אתה משחק? לפעמים. טוב, תגיד לי, תשמע, שאלה פשוטה. אתה מכיר את נפתלי בנט? אני מכיר. הוא עכשיו עולה בסקרים, תגיד לי, באמת, יש סיכון לדעתך שהוא יהיה באמת הראש של הבא שלנו? יכול להיות, הוא בינתיים כאילו המוביל. מה, מוביל, מוביל, מוביל? זהו, הכי סיכוי? הכי הגיוני שהוא יחליף אותו. כן? כן. אז מחליפים אותו בטוח וזה וכנראה בנט. לא בטוח, אבל רוב הסיכויים. כן? כן. אתה בעד זה? אני בעד. תסביר, תנמק וגם תפרט למה. לא, אתה מסבך אותי פה. תגיד האמת, תפתח, אל תהיה קבצן, תהיה אותנטי. זה מהארון הפוליטי. הוא הכי מתאים, נחליף אותו. כן? כן. אז בוא נראה מה החבר שלך אומר, בוא. איך קוראים לך? דוד. דוד. אתה יודע שמזכירים לבנט עולה, אומרים שהוא אומר לעצמו גם, אני ראש הממשלה הבא. אני הצבעתי בשנתיים האחרונות לבנט. אז זה האיש הבא, נכון? זה האיש. הוא מחליף את ביבי. כן. בטוח. 100%. לך תראה, ביבי רק בנט. אבל זה, שנייה, אבל יש ביבי. אם הביבי לא יהיה, אני מסכים איתך. גם בנט. גם שהוא מתחרה בעצמו? בנט. הוא המחליף. כן, חד משמעי. תנמק, תסביר ותפרט. הוא בן אדם חכם, הוא הציג הכל כמו שצריך, הוא יודע את העבודה, בנט. אז בקיצור, זה האיש.
מה אתה עושה בחיים? מה אתה? מה קורה איתך? מה איך עכשיו? חייל משוחרר. מה עושה בחיים? עובד בוול. בוול? כן. תפרט, מה אתה עושה כל יום שמה? משלוחים, מה אני עושה? מה אתה, כל דבר, דברים, מדברי מאכל. כן. ומה, נשו ילדים, משפחה, משהו? לא, רווק. הגיע הזמן, מה אתה מחכה להיות בן 80? אני מחכה לאישה הנכונה. שזה עשינו זה, שם התקשרו. חפשו אותי. ועודך, ועודך. כל הכבוד לך, אוהבים אותך. אדוני, שאלה קטנה. שאלה קטנה, אני אשאל אותך. אני, שאלה, בכלל לך? קובי. קובי, רואים בסקרים שבן התעולה ככה, והוא באמת מראה לנו שהוא, הוא אומר על עצמו גם, שהוא הראש הממשלה הבא. הוא יחליף את ביבי. האם אתה חושב שזה אפשרי? אני לא כל כך חושב שזה אפשרי. תסביר ותנמק וגם תפרט. בנט, עוד אין לו את הניסיון של ביבי. זאת אומרת, זה עוד לא אומר כלום הסקרים האלה. סקרים זה סקרים. כרגע זה לא אפשרי. ברגע האמת, המאוש השאלה הקיים הוא זה שישר. אין ספק, הסקרים אומרים את שלהם. לא, אבל מראים שביבי בנט דווקא עולה. עולה. גם פעם שעברה הוא עלה. אבל זה לא בסוף. זאת אומרת, כל הסיפור שהוא הראש השאלה הבא, זה בדיה. זה בדיה, אין לו את הניסיון. אין מי שיחליף כרגע את ביבי, בצער רב. טוב, אמרת את שלך. ברור מאוד, תודה רבה. שאלה קטנה, שאלה קטנה, אדוני. למה לא? למה לא? אבל למה לא? אבל למה לא? אה, בבקשה. סליחה, אדוני, שאלה קטנה. English, English? English. What is your name? Gerard. Gerard, my name is Oded. Nice to meet you. It's a pleasure. You heard about Naftali Bennett? Yes. Yes, sir. Everybody says now that he will be the next prime minister. You think it's true? Well, it's possible. Yeah? It's possible now. Because Bibi Netanyahu is also our... By the end of his... No, not in the end. Yes. Bibi still here. He would be a good former next prime minister. So now yes. You think it's true? I think so. Naftali Bennett. Yeah, thank you very much. We Ayelet Shaked. She's... Together. You like her? Yes. She's nice. She's nice. He's a nice man, too. And she's pretty. Yes. Yes. Okay. You like? I like it. Thank you very much. Thank you very much. Kol hakavod. Merci. Shalom, shlomech. Tov, toda. Shmech b'Yisrael. Carmela. Ve'ech kulach b'chul? Carmela. Carmela, bekol ha'olam. Bekol ha'olam. Tagid li, Carmela, ad makira et Naftali Bennett? Barur. הוא עכשיו עולה בסקרים, את חושבת שהוא אומר שהוא הראש, הוא מחליף, הוא ראש הממשלה הבא, הוא המחליף. עכשיו, נראה לך הגיוני? לא. תסבירי ותנמקי וגם תנסה לפרט. לא. למה לא? למה הוא לא יכול להיות ראש הממשלה הבא? לא מתאים לו. למה לא? הוא לא מספיק משופשע. אז מי יהיה ראש הממשלה? ביבי. למה? הוא משופשף. הוא טוב. ברור. קשה להיכנס לנעליו של ביבי? מאוד. למה? כי הוא חכם. משועל. בנט לא חכם? כן, אבל ביבי, אמרתי לך, משופשע טוב מאוד, ככה שיש את הניסיון הגדול, ואין. אז לא יעזור, כל הסקרים ואיזה קשקור שלא יעזור. לא, שום דבר. יש ביבי וזהו. לא מתחום בתוך זה שאומרים שזה מכל מיני מקומות מסוימים, שמצביעים עבורו וכו'. לא, באופן אמיתי, רציני. בדיוק, אני אומרת האמת. את רק אמת. רק, אפילו... גם לבעלך את אומרת רק את האמת. ברור. לא עובדת עליו. שום דבר. לא נפגע ממך לפעמים שאת אומרת את כל האמת ואת הכל ככה בפרצוף? האמת כואבת, זה בדרך כלל. מה לעשות, צריך להגיד את האמת. גם אישי אומר את האמת ואני כל יום מקבל מנה, אבל זו האמת. האמת, לא אוהבים אותו כל כך. אבל בסוף מעריכים אותו. בום! אני מכיר, אני חיים אחת כזאת. אתה, אני רואה אותך בערוץ 20. אני זה ערוץ 20, תסתכלי, ערוץ 20. וואו, לא טעיתי. כל הכבוד, קרמלה. לך שם מאוד יפה, תודה רבה לך. איך קוראים לך? רודי. רודי? כן. שם מקסים. תודה. תל אביבית? כן. מה את עושה בתל אביב? עובדת, גרה. מה, במה עובדת? במה? במד"א, נהגת אמבולנס. את נהגת אמבולנס? יו, והחלום שלי. קחי אותי פעם, את עושה את מהר, נכון? כן. לא מפחיד קצת? לא, זה כיף. עובדת באדום גם? באדום, באקו. ומותר לך? בטח. זה רודי, אני מקנא בך, היסטרי. אשתי עושה את זה ואין לה מדע. עושה עם האוטו ככה ולא, בלי צפצפה, ככה, מה שהיא עושה. אף אחד לא מדבר איתה גם, כי היא עושה מה שבא לה. תקשיבי לי רגע, את מכירה את נפתלי בנט? כן. הוא עכשיו עולה בסקרים והוא טוען שהוא מחליף את ראש הממשלה, הוא ראש הממשלה הבא של ישראל. אוקיי. מה נראה לך הגיוני? יכול לקרות? הכל יכול לקרות, מה שקורה עכשיו. הוא האיש? לא בעיניי, אבל אבל יש אפשרות שהוא יזכה. יכול להיות, כן. שיחליף אותו. כן, שמישהו יחליף אותו כבר. אבל זה בנט כנראה. בסדר. לא, כי בסקרים זה מראה שהוא הכי חזק. בסדר. אין לך בעיה עם זה. חדש, כן. חדש. מה אומרת חברתך, קוראים לך? מתי. מתי, מה את עושה בחיים, מתי? בואי קרבי אליי, מתי.
אני לא נושך, מה קוראים לך? באמת? לא, אני לא נושך. מה את עושה בחיים? אני כרגע לא עובדת. אבל גרה בתל אביב? אני גרה בחולון. אוקיי, זה קרוב. תגידי לי, את מכירה את נפתלי בנט? בוודאי. הוא עולה בסקרים והוא טוען שהוא המחליף, הוא האיש הבא, זה נכון? אני מקווה. כן, את באה, אתה יודע, זה אפשרי. אפשרי בהחלט. הוא יכול להחליף את ביבי נתניהו ששנים ב... למה לא? בקלות. בהחלט. אוקיי, מאה אחוז. מטאטא חדש, מטאטא טוב. תסביר ותנמקי למה, למה דווקא הוא, מה הסיבה? לא, דווקא הוא, אני... לא אכפת לי כל אחד, קודם כל שיחליפו, ואחר כך שמשהו אחר. הוא יכול להיות ואין לך בעיה עם זה. אין. כדאי שהוא. בהחלט. תודה רבה לך, מעומק הלב. בכיף. יפה. יש משהו לך, יקירי, איך קוראים לך? בואי אליי, בואי, תתקרב, תתקרב, תתקרב. אתה בשמש, אל תעמוד בשמש, אל תעמוד בשמש. מה שמך בישראל? תגיד לי, עודד, אתה בא להתפלל איתנו, מנחה? אני לא יכול, עכשיו באמצע השידור. יש לי גם זמן, יש עוד שעה למנחה, מה אתה מלחיץ אותי? תגיד לי, מה שמך בישראל? אני קוראים לי עידן. עידן, שמעת נפתלי בנט? שמעת, מכיר נפתלי בנט? כן. הוא עולה בסקרים עכשיו. נראה לך שהוא יכול להחליף את ראש הממשלה? לא. תסביר מדוע ותנמק ותפרט. לא, לא, אני לא רוצה להתראה. תגיד לך, למה הוא לא יכול להיות? הוא רוצה? בסקרים נראה שהוא מצליח. אתה אמרת! הוא לא יצליח, כי רק ביבי. אין כמו ביבי בעולם. הבנתי. גם בתל אביב אין כמו ביבי. טוב, טוב, לא ידעתי, תגיד, אנחנו לא שואלים. בנט ול... אני אגיד לו, מה להגיד לו, מה להגיד לו? לך. וואי. אביבה, מה שלומך? בסדר גמור, שלומך. מה את עושה בתל אביב? טיילת. איפה את גרה? קריית גת. וואי, רחוק, באת מרחוק. לא חבל על הדלק? ממש לא. איך, מה את עושה, מה? אני פרשתי, אני מורה לחינוך גופני. וואי, מה, נותנת כדור, כדורגל? פעם ראו. נותנת כדורגל ושחקו? ממש לא. סתם, סתם, סתם. הרבה אינפורמציה. סתם, סתם. תגיד, שאלה אמיתית עכשיו, מכירה נפתלי בנט את האיש היקר הזה? סליחה? נפתלי בנט, מכירה אותו? כן. הוא בסקרים עכשיו עולה, ואומרים שהוא אומר לעצמו גם, לא רק שאומרים עליו, שהוא האיש שיחליף את ראש הממשלה. נשמע מעניין. הוא יכול, זה הגיוני, נראה לך שזה יקרה? לא בקדנציה הזאת, אבל זה נראה לי הגיוני באיזשהו שלב, כן. אבל לא עכשיו, עכשיו כל עוד ביבי רוצה, זה לא יקרה. נראה לי שלא. כי למה? אני חושבת שהם אוהבים את ביבי. בקשה להחליף אותו? נראה לי שכן. למה? אבל למה, אין מנהיג אחר, אפשר למצוא איזה מישהו אחר כמו בנט שיחליף אותו? אני מניחה שכן, אבל בגלל המצב הביטחוני... אני חושב שדי מרוצים מביבי. רוצים את ביבי, זה לא יעזור, קשה להחליף אותו. כן. אנחנו מבינים שזה עוד הרבה הרבה שנים, זה כאילו, זה לא... הרבה שנים, אבל כן. זה לא עכשיו, בכל אופן. לא נראה לי, לא. הבנתי. טוב, את שמחה מזה, אבל. ברגשות מעורבים. תוכלת מעורב. נכון. טוב, איך ילדים, הכל בסדר? ברוך השם. תודה רבה לך, מעומק הלב, אני תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. מה שלומך? מצוין. רק שמך זה הכל. אליאל. אליאל, שם יפה. אליאל, שמעת נפתלי בנט? כן. הוא עכשיו בסקרים מאוד עולה, והוא טוענים שהוא הולך להחליף. הוא גומר את זה על עצמו, להיות הראש של השאלה הבאה. נראה לך הגיוני? לא. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אני בעד מישהו אחר. בעד, אבל הוא, אז מי עכשיו? לא, לא. הוא לא יכול להיות. לא. מי יהיה? מי יהיה? מי יהיה? יאיר לפיד. הוא יהיה, נכון? למה? למה יאיר? כי הוא מהמם. מהמם. אני מסור לו, אני מכיר אותו. טוב, איך קוראים לך? ריבה. ריבה, את מכירה את נפתלי בנט? כן. הוא עולה בסקרים עכשיו, וטוענים שהוא הולך להחליף את ראש, הוא יכול להחליף, הוא יהיה ראש של הבא באמת, כמו שאומרים? לא מאמינה. תסבירי, תנמקי ותפרטי. אני מאמינה בביבי. רק ביבי, נכון? למה? מה, הוא אפשר להחליף את ביבי? הוא הטוב, הוא הרע שבמיעוטו. ובנט לא יכול להחליף אותו עדיין, בינתיים זה לא, מה, זה לא, זה גדול מדי? לא, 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 נגיד ככה, לא יפה. חס ושלום, לא, לא, מה פתאום? לא מדברים ככה, מה פתאום? טוב, עוד אחד, סליחה, שאלה קטנה ואת הולכת. שמך בישראל, בואי, בואי לפה, בשמש. אורטל? אורטל. ומה את עושה בחיים? אני כרגע, אני עובד ב-IBM. עובד ב-IM? IBM. IBM. רכש. שמש. תגידי לי רגע, ואורטל, מכירה את נפתלי בנט? בהחלט. הוא עכשיו עולה בסקרים וטוענים שהוא זה שיכול להחליף את ראש הממשלה. נראה לך שזה הגיוני? אני מאוד מעריכה אותו. אולי בקואליציה הנכונה, אני לא יודעת. אבל כרגע, הוא יזכה, הוא האיש שיחליף את נעליו של... כנס לנעליו של ביבי? לא נראה לי, קשה לי להם. מי, מי יהיה? שאלה טובה. שאלה טובה. אפשר להחליף את ביבי אבל? ברור. בהחלט, ולדעתי צריך גם. אבל זה יקרה סוף סוף. שאלה טובה, אני מקווה מאוד שזה יקרה. השאלה איזה קנדידט. עד עכשיו זה לא מצליח, אפשר להגיד את האמת. נכון, כי אין אלטרנטיבה לגמרי לגמרי. אין ממש מנהיג אמיתי שיכול לבוא במקומו. יש מנהיג אמיתי, אבל כרגע אין אותו כנראה. לא רואים אותו, הוא נסתר. כנראה. תודה רבה לך! טוב, יקירים, אנחנו צריכים לעשות שקלול של כל התוצאות הנפלאות.
אנחנו נדבר על זה, יש פה אנשים נחמדים. אנחנו נעשה שקלול של כל התוצאות שאמרנו עכשיו, נראה מי כן, מה בעד, כמה אחוזים, ואם אכן הדבר הזה יכול, באמת, האם באמת העם חושב שנפתלי בנט יכול להחליף את ראש הממשלה ולהיות הראש הממשלה בחודשים הקרובים, בבחירות הבאות, אם אכן יהיו? זה כאן בתל אביב, אנחנו עושים שקלול, אתם עושים כמה שניות, נושמים, שותים כוס קפה, תוך 4 שניות אנחנו חוזרים לתוצאות סופיות, אל תלכו לשום מקום. חזרתם עם ערוץ 20, שאלנו אתכם כאן היום, שאל את כל התל אביבים כאן בשוק, האם נפתלי בנט שעולה בסקרים יכול בכלל להחליף את ראש הממשלה? האם הוא יהיה ראש הממשלה הבא, כמו שהסקרים אומרים, אם אפשרי בכלל? בואו נבדוק, שאלנו הרבה מאוד אנשים, ורבותיי, בדרך כלל יש לנו תוצאות ברורות וחד משמעויות, אבל הפעם כמעט לא הייתה הכרעה, כמעט לא הייתה הכרעה, הרבה אמרו שאי אפשר להחליף את ביבי, הרבה אמרו שאפשר להחליף את ביבי, זה בנט, חלק אמרו כך, אחרת, היינו כמעט על שוויון מוחלט, אבל יש יתרון קל. מהשאלות שחיברנו, גילינו שבכל זאת 55% מתוך המאה, זאת אומרת טיפה יותר, יש פה רוב, או רב, לא רוב אדיר, אבל יש פה רוב של 55% שחושבים שכן, שבנט יכול להחליף את ראש הממשלה, 55%, זה לא חד משמעי, הרבה אנשים שאמרו שאי אפשר להחליף את ביבי, שביבי הוא הטוב ביותר, אבל בכל זאת היו כמה כאלה שחשבו שכן, 55% בתל אביב חושבים שבנט יכול להחליף את ביבי נתניהו, זה לא רוב מוחץ, אבל זה רוב, וזה להיום התוצאה, רבותיי, קיבלתם תוצאה סופית, מחר נהיה עם תוצאות חדשות, שאלות חדשות, מקומות חדשים, משאל עם, אל תלכו לשום מקום להתראות.